כשנולדתי, אבא שלי רשם אותי בעצם במשרד הפנים בשם חטיב, זה שם משפחה, והוא החליט לקרוא לי שם פרטי גם חטיב. כשחזר לפה, לבית, אז אמא שלי לא הסכימה עם הדבר, ואז קרא לי הני. ואז קוראים לי, כולם מכירים אותי בתור הני, ובמוסדות קוראים אותי בתור חטיב. החלטתי שאני משנה את השם, וביקשתי תעודת זהות חדשה. ובאותו רגע אני קולט שאני מחליף את השם שאמא שלי בחרה, הני, הוא על התעודת זהות, כאילו רשום, רשמי. והחלטתי שאני עושה עבודה עם חומר שקשור אליה, אחד החומרים שהיא עסקה בו, והייתה טובה, ממש טובה לבשל סבון ולעשות סבון משמן זית. סבון שחרוט בתוכו השם שלי, הני, ומצד שני חטיב. אני מנסה כל הזמן למחוק את השם של הני. כל פעם שאני שם מתחת למים, אז זה מופיע שוב ושוב, זה לא עובר. מזכיר לי את הילדות, מזכיר לי את אמא שלי, שנפטרה לפני שנתיים. זה מאוד מסקרן שאתה מסתכל על חומר ופתאום לוקח אותך לזיכרונות הרבה שנים אחורה. זה מעלה לי הרבה שאלות לגבי המקורות שלו, הרבה שאלות של זיכרון. מה אני יכול לעשות עם החומר הזה? עם הסבון, כל חומר שאני נמצא בקרבה שלי, תמיד אני שואל את עצמי איך הוא יכול לשמש אותי, או איך זה מגיב. יש לנו מטע זיתים ויש לנו, עושים את המסיק כל שנה. זה חומר שהוא נמצא דורות בתרבות הערבית, דרוזית. יש איזו תכונה משותפת לחומרים האלה. אדמה, סבון, עופרת. זה חומר כאילו שיש לו כמה נשמות. בעצם נשמה מחליפה כל פעם בן אדם אחר, ואז יש לה צורה אחרת בעצם. אחד הדברים שנמצא בתרבות זה גלגול נשמות, משהו בתפיסה שנמצא אצלנו. זה חומר כאילו, אתה בונה אותו, אפשר לפרק אותו, לצקת עוד פעם ועוד פעם לבנות. וגם כן העופרת, שהיא ממצב מוצק לנוזלי. זו תכונה שאני מאוד נוח לי איתה, ואני אוהב את התכונה הזו בחומרים האלה. למה דווקא עופרת? זה גם, יש איזה רבד די מעניין, יש איזה טקס של העין, נקרא טקס העין הרע. זה סוג של טקס שמאזן אנרגיה, זה שואב אנרגיה שלילית מהבן אדם והוא נותן לו להרגיש טוב. הסבונים האלה, אני מכין אותם בעצם לפרויקט שמערב קהל או צופים בתוך העבודה. אנשים בוחרים להם סבון, אנשים חורטים מה שבא להם בעצם בתוך הסבון. העופרת מותחת עכשיו ויוצק את זה לתוך החותמת שאנשים הכינו. עכשיו, העופרת בשבריר שנייה הופכת למצב מוצק בגלל המפגש שלה עם המים, ויוצאים פסלונים בשנייה. העניין של הטקס עצמו, להביא את הטקסיות לתוך האומנות ואת האינטראקציה עם אנשים. המפגש הזה זה די מרתק בעיניי.